אני שונא לשטוף כלים, כולם ביחד, אני... שיט, נו, כל פעם אותו סיפור! נמאס לי לשטוף כלים! אני חייב אישה! חייב! ברגע שתהיה לי אישה, אני אשב רגל על רגל, אסתכל עליה עושה כלים, ואחייך. מה זה? מי זה? היי. אתה חייב לעזור לי. מה קורה? אני לא זוכרת, אני איבדתי אותו, אני לא מתפקדת בלעדיו. זאת ההזדמנות שלי. אני אעזור לה, היא תשמח ותתאהב בי, נהיה ביחד, ואז אני אשכב על הספה מחייך בזמן שהיא עושה כלים. שנייה, לא יודעת מה אני עושה. מה המקום האחרון שראית אותו? איך הוא נראה? קטן כזה, צבע שחור. איך קוראים לו? מה? ביק? נראה לי, זה משנה? ביק! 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 אל תדאגי, אנחנו נמצא אותו. ביק! די, עזוב, רועי, אין לזה סיכוי, נו. עוד אחרי היום. בן זונה. רוצה לספר לי מה קרה? אלעד זרק אותי. פה, ממש פה, בפארק הזה. פה איבדתי אותו גם. את מי? את ביק? איך? אל תשאל אותי שאלות קשות. רועי, אני איבדתי אותו, הבן זונה הזה נפרד ממני על הבוקר. מה עשיתי לו? מה עשיתי לו? אוקיי. בואו נשים עליה יד, מה יש לה? הנה הוא. מה? הנה הוא המניאק הבן זונה הזה, תראה. אני הולכת להראות לו מה זה. עכשיו אני הולכת להראות לו מה זה. אוקיי. תראי, עדיין מרגש לך. ממש. יא בן זונה, עוד לא לקחת את הדברים שלך מהדירה שלי וכבר אתה בוגד בי? מיכל, בואי נרגע, אני יכול להסביר. למרות שאני לא חייב, כאילו. מי זה? מי זה? זה הבן זוג שלך שסיפרת לי עליו רק היום בבוקר? עזבת בחורה כוסית כמוני בשבילו? מיכל, תרגי. זה ג'ורג', עולה חדש מארצות הברית. ג'ורג' מיכל. שלום, נעים מאוד. אתה נראה יפה. אלעד סיפרה לי עליך המון. הוא דיבר ככה כי הוא גיי או כי הוא עולה חדש? מיכל, את רוצה להכיר לנו אולי את החבר החדש שלך? כן, זה רועי, וזה החבר החדש שלי, והוא מזיין יותר טוב ממך. I hope that you are the active one, because I know his problem. Good luck. תקשיבי, שכחת את זה אצלי בבוקר, את בטח כבר מתה לעשן. נכון. יש, מצאנו! זה ביק? כן. ביק, כאילו, המצית שלי. וואי, אני חייבת שחטה מהבוקר ולא ידעתי איפה למצוא את זה. יואו, רועי, תודה. תודה, אתה עזרת לי למצוא את המצית שלי, תודה. ביק זה מצית? לא כלב? חתול? טוקי? כל זה בשביל מצית? בשביל שחטה? היא יכלה לבקש מצית, או לקנות בקיוסק. לא פלא שהוא עזב אותה ונהיה גיי, האישה הזאת סרוטה. היא לא תעשה לי כלים, היא תסתכל עליי עושה כלים בזמן שהיא מעשנת או עושה בנגים. אני חייב לעצור את זה, חייב! מצית המזל שלי! אתה המזל שלי! אולי מיכל איבדה את כל ה-good luck. עם ישראל חי!